User joined your channel. Salam. Salam. היי, אלון, אפשר להיכנס למבנה שלכם? אנחנו כבר מלאים, אנחנו עם ארבעה. איפה הפארקינג ברייק פה? שכחתי. תחת הגלגלים לדעתי. לא? User left your channel. אין. אז מה זה מרד הוציא? לא, זה עצירה. הוא מסיע עם חופה פתוחה, אלון? חיובי, ככה זה בפנטומים. חם. אמיר סעה 3, אני אסע אחריך 4. נכנסת לסלוט 3, ולקחת לה טוב. אני עוצר פה. Okay, tell me, how low are we flying today? אוקיי, יופי, אני מזכיר לכולם, לפני אמרה לבדוק טרים, זה צריך להיות איפשהו בין 2 ל-3 מינוס, סטאפ טרים. את האקסטרנל לייט להעביר מטקסי ללנדינג לייט. מידע לקבוצה 3-1, 3 פנטומים. להעתיק למעלה, לאון. רק לא לשכוח לסגור חופה לפני שמתחילים לרוץ. עוד קיבלתי אישור עשה 2-8. עוד דבר, אנחנו מאוד כבדים את המתק דלק להמראה כרגע לשים באוף כדי שהוא לא יאכל מהמיכל בזמן המראה. אחרי זה אנחנו נעביר את המשולש למטה, לסנטר, ולאכול דלק מהסנטר. נשתדל להעיף אותו פחות או יותר איפה שאנחנו חוצים את קו החוף של המצרים. כשאנחנו ננוע מצפון לדרום, הוא יהיה אחרי סטרפוינט 2 או 3, משהו כזה, לא בדיוק.
להסתכל על המפה באמת. מה אתה אומר? המשולש כרגע על סנטר? איזה משולש? המשולש? נשים אותו כרגע על אוף במצב באמצע. כאילו לא יקרה כלום פה ב-DCS, אבל מבחינת בדח של המציאות אף פעם לא ממריאים כשאתה מזין מבידונים, רק אחרי שממריאים מעבירים את זה לאחד הבידונים. עניינים של כאילו חירום ודברים כאלה. אוקיי, אז למעשה סטיר פוינט 1, אנחנו טסים עד לסטיר פוינט 1. אני לא נוגע בזה, אני שם את זה או למטה עד הסוף או למעלה עד הסוף. אנחנו ממתינים למבנה יתמן. ממתינים באופן כללי ש... אתה מדבר על המטגר הרגיל של להרים ולהוריד בדפים, נכון? פוט. כן, יש לך גם את ה... שלוש עולה, שתיים שמות. את הפלייט הזה, כמו בסקיוק, שהכנף מתנפחת קצת. כן, כן, זה הסלטים הקדמיים. אני לא נוגע בזה, אני מתעסק רק עם המתג הרגיל של המדפים, של שלושה מצבים, למעלה, אמצע ולמטה, נכון? מעולה, תגיד, מה המהירות ניתוק במשקל הזה? זה, בסביבות ה-180, 170, 180 קשר, משהו כזה. אתה, הנועל המחה בפנטום זה... כשאתה מתקרב ל-150 קשר, אתה מתחיל בעדינות להרים את האף, אתה מרים את האף לא יותר מ-10 מעלות ופשוט נותן למטוס בעצמו להרים את עצמו. בקר, מבנה ביזון, אנחנו בנקודת המתנה. שלום לכם. אני בודק. User left your channel.
אתם מקבלים גם cold one hold position כל הזמן? כן. Hello everyone. In this video I will show you how to create a setup file using Visual Studio. Second is the cage button. This is located on your throttle. This is going to allow us to sort of circumvent the radar search. This will make more sense in the context of what I'm going to show you. Look out the right side. We've got... ריף קוראים לנו בקשר של המגדל. ממשיך. אני שומע לך לזה. קורסה אחת בסטנד המזרחים, מבקשים אישור הסעה למסלול ב-28. רשאים להסיע למסלול 28-8. עוד קורסה אחת מסלול. Hello everyone. In this video I will show you how to create a... ריף, אתה כאן? חיובי, שומע אותי? שומע עכשיו, קיבלנו אישור הבאה. נזמה לאחד, רשאים יציאה לפני תפיסה. נזמה לאחד, הבנתי, אנחנו קיבלנו אישור הבאה. אוקיי, חברים, איזה הפרדות אתם רוצים? יש ווי סטרבילנס מופעל, כמה שניות? 15 שניות, אוקיי. אחרי אמרה אני פונה מיידית לציר פוינט 1 ושומר 250 קשר עד שאני אתחבר אתכם, אוקיי? 2 3 4 1 נביא.
אמרו 3,000 אני מזנון, תמתינו את 40 בתור להמרה 3,000? אוקיי, אני מתנת 3,000 שובר מהירות קצת מתחת ל-300 מגדל ישראל אחד עושים לתדר בקרה מתיישר גובה 3 2, 3 Nails, 7 o'clock קצת משתדל לשמור על 300 קשר נתקן טיפה ימינה אופה אני טיפה עובר אתכם אני מעיד User disconnected from your channel. Okay, yeah, דלק להעביר לסנטר טנק. משולש למטה. Landing light לאור. Alrighty, looks like traffic at our 9 o'clock. פיט ראינו הכל בסדר. להרים כבר עכשיו מאסטר ארם. פיוס לא צריך לגעת כי אנחנו אוויר אוויר, אפשר להשאיר אותו בסייב להדליק תותח מתג CW ב-on, מתג אינטרלוק אאוט תותחית נשאר ב-on מה שכחתי? אוקיי, הד באוויר אוויר ומי שרוצה יכול לשים כל מיני שילובים שיש לו אמיר, אני חותך טיפה ימינה
קרה כאן מל אחד? ממשיך. כאן מל אחד, אנחנו 96 מייל לצדיק אחד. המהירות שלנו בסדר, או שאתה רוצה שנגביר? הכפני הבא אחריכם הוא 10 מייל, אנחנו רוצים 5 מייל במרוחים. אוקיי, קיבלנו, אנחנו בינתיים ב-305 קשר, משהו כזה, 310 קשר. אחוריך השאלה. אוקיי, מבני זמל, בדיקת דלק, מתג משולש נמצא למטה על סנטר, שעון אצל ביט מראה 1021. כן, כמה כמות דלק יש לך? 1-0-0-2. אוקיי, מדי פעם הוא צריך להתמלא מחדש מהדלק שיש במכל כחון. אני אגיד לכם מה אני שכחתי לחבות תורות. אני ראיתי את זה שכחתי. זהו, קיביתי. יש איזה שהם אורות שלא קיביתי? some new bogies doing a quick IFS check. Oh, מטוס היט, אני לאט לאט. מה קרה? אני אתן קצת כוח לחזור ל-300 קשר. אמיר, אני לא רואה אותך, אני רואה את השניים האחרים. מסע אחת, מה קרה? מה עדינים? תאיצו ב-30 קשר. אוקיי. אחד שומר מהירות בערך 310 קשר, שנתה אחת מעל צד ימין שלך, דניאל, צד ימין ענה. צד ימין ענה. לא, אני לא רוצה, חשבתי שאמיר לא נכנס בסדר. אוקיי. אה,
אמיר ודניאל תפרסו ימינה, נעשה מפנה להגנה. מה קרה, מזנון 3? דרך הימין, ו... המשך. כשנגיע לקראת שדה פוינט 1, אנחנו נעשה פנייה טקטית, ש... אמיר ודניאל תפרסו פנייה קודם, ואחרי זה... קיבלתי דרום כזה. אתם גם שורפים דרום, אמריס. נפנה להגנה של רביעייה, אמיר ודניאל. בדיוק, תהיה דניאל, תהיה על כנף ימין של אמיר. כן, קשר אני מאסדה. כן, ארבע, תעברו לצד ימין של המבנה, תהיה על כנף ימין של אמיר. יופי, מצוין. אמיר, בוא, תחלוף לצד ימין כדי שיהיה קל יותר לדניאל. קדימה, אמיר, קח ימינה. בסדר, הוא בן זוג שלך, יותר חשוב זה שהוא רואה אותך. יופי. שתיים, יופי, עוד לפרוט, מצוין. ארבע, אתה רואה את שלוש? יובי. מצוין, יופי, אז אנחנו במפנה להגנה סביר. שתיים, תקרוס עוד. שתיים, קיבל. אמיר, תקל ימין מוד, 11 o'clock. A-A-A. יש לנו סרטון של ארטילריה בשעה 11 שלנו בים. יש משהו בים? אוקיי, כמה מעלות זה 45? 1, 2, 7. אם נחלק לשש, 15, נכון? 15, כן. אוקיי, אז זה בערך 30 מעלות שמאלה. אתם גם מקבלים את זה? ישראל, אנחנו מקבלים את הארטילריה, מקם הארטילריה, 30 מעלות שמאלה מאיתנו. נגביר קצת מהירות. לדעתי זה פשוט חיזות קרקעיות שאתם מקבלים נורא נורא מרחוק, זה לא מהים, בסדר. תשמור מבנה להגנה, אתה שומר מבנה עליי ודניאל שומר עליך. דניאל, תפרוץ ימינה כדי שיהיה פה מרווח לאמיר. יופי, עושה שלוש בקרה, תחזרו למהירות חזרת. קיבלנו, חוזרים.
אוקיי, אחד מעלה מהירות ל-350. שתיים, 350. אבא, קיבלתי הודעה לבוגי 1 מייל. הבבן שלי, יש בוגי לא חבר. אוקיי, תגיד לו לנעול. לא, זה אנחנו, סתם דקה. זמן אחת, מה קרה? We have a new bogey. Left 45, 1 mile, 3000. Good IFF, he's a friendly. בקרה, נפנה אחד מעלה מהירות ל-409. ארבע מאות קשר. שתיים, ארבע מאות. Damn, we've got mud. 11 o'clock. AAA. דניאל, שים לב למיקום שלך במבנה. תפתח קצת יותר ימינה, תרד לגובה 3,000 ותזהה את אמיר מסביבך. I have a bogey. Left 35, 1 mile. 3,500. הופה, כי יותר מדי, לאט לאט מועיד מיצר, אנחנו כבר ב-450. לאט לאט, לאט לאט מועיד לתיקון ל-400. מה קרה? קבוצה אחת, מאזינים? קבוצה אחת, מאזינים. אני מבקש את הייצוא ל-359. בקרה, אזמל אחד, לא יודע אם שמעת אותי קודם, דיברתי שעצנו ל-400 קשר. קיבלתי 400. יורד מתחת ל-400.
4. כן, בקטנה לעבור את החוטי חשמל האלה. אמיר, תתחיל שתיים, בואי משמאלה. שתיים. ותהפוך צד, אתה עכשיו חיתון ימני, ודניאל, אתה הופך צד, אתה חיתון ימני. אל בקרה? שתיים. בקרה איזה. כרגע 10 מייל מהמבנה הבא אחריכם, אני מבקש לא להאיץ מעל 400. קיבלנו, שומרים 400. קיבלנו, שומרים 400. 1-2 מדווח גחון. צעירק. מעולה. מי שירק לו הגחון האמצעי, זה כיף שיפטר ממנו. אוקיי, 3, תסתכל ימינה. אתה קשר עין איתי ועם 2? יופי. זה המבנה להגנה שלנו. אנחנו עכשיו ולהשתדל לעבוד בזוגות, אוקיי? כמו שאילן אמר קודם. אמיר, אסור לך לעלות לגובה, אתה חייב להישאר נמוך, זה החלק הכי קריטי עכשיו. 2, 3 וארטילריה 19. אמיר, תישאר נמוך, חשוב מאוד. Good IFF, he's a friendly. כן, כן, תוך כדי הקרב תגדיר. כן, אנחנו לא רוצים שיקצו לנו הרבה פצצי אויב. אוקיי, אחד מוכן, אוויר אוויר, מאסטר מוד ריידר, מאסטר אוויר אוויר, CW on, אינטרלוקר. אהבתי נתיק, עדיין לא, שיט, הוא עדיין דלק. כל המפסקים חמים אצל אחד, מוכן לקרב. 2 o'clock, AAA, and nails, 12 o'clock.
אוקיי, מי שמזהה ישר מדווח ורשע יש. 2 כפול 2, 12. רות? יאללה, לך על זה. 2, זיהוי ויזואלי, שעה 12, 10 מעלות. מה קרה איתמן? שתיים, מטוס היה אחד, אני נשאר איתך על השניים הקדמי. איפה השניים האחרים? שלוש. אמיר, קח את ה... We have a friendly 8 o'clock, 2 miles. 1, 2, 2, visually. Ismail Bakara. Russia, yes. Ismail is not the car. Yeah, boss, candy that. That's the same pattern. Yemani. New bogey, left 45, 6 miles, 400 feet. Stein, Fox, negative IFF, that target is an enemy. We have a bandit, 6 dead, 10 o'clock, 4 miles. Wilco, nails, 11 o'clock. He's fit. Stein out. אחד, פנייה ימנית חזקה, אביג לוקח ימינה, אני מושך אותו לכיוון צפון. אחד, אני מאחוריך, אני מושך אותו. אוקיי, אתה מנקה אותי, אני מושך אותו צפונה. חיובי, זה עולה לך אותו. אוקיי, תגיד לי אם אתה רוצה שאני אשחרר נורים. שתיים, אביג הוא גבוה, הוא עולה לך עכשיו, שעה שש. אחד, שניים, שמאלה. תחזיק אותו, יאללה.
אוקיי, קח אותו, קח אותו, אני מעליו כרגע. תותחים, אנחנו רק החלפנו מטרות, עדיין לא רשאי להיכנס. אוקיי, דרך הימין, דרך הימין. נקה אותך, אני תמשיך. טיל, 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 טיל. שלוש. שעה שלוש, בואו שלוש נעול עליך. חולף לך עכשיו, בשמחה. קשר עין, תודה. חולף לך עכשיו, יש לי של כנתך. חולף לך עכשיו, יהיה קצת ימין שלך, בואו שתיים וחצי. בואו אחד. מחפש צד ימין שלי. שעה אחד, שים לב, יש מאחוריך שעה שש, אילן, שים לב, ויף מלפניך גם. ויף, קח שמאלה. שמאלה, שמאלה, שמאלה. שעה תשע שלך, שלושה מיגים, שים לב, גם אילן שם. על האף ויף, שתיים, גובה אחד וחצי, גובה שתיים וחצי. קח ימין החזק. לוקח. אילן, תברח, יש שעה שש שלך, שתיים. עוד ימין אביף. ימינה, ימין אביף. אילן, אני מזהה את זה שעל השש שלך. אילן, קח שמאלה, יש שתי מיגים על הזנב של ויף, גובה שמונה. ויף רשאי אש על שניהם, אחד בצד שמאל שלך, שעה 11, אחד בשעה 1. מהמקם. שני מיקים, אילן שעה מצד ימין שלך, שעה שלוש, ויף כך ימין החזק. פגעת. פגעתי, תודה דניאל. שעה שש, שני מיקים, גובה שתיים וחצי. אילן כך ימין על לעזור לו. עוד, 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 עוד. על האף מגובה שש וחצי. ויף כך שמאלה, גובה אחד. ויף מאחוריך. אילן, שים לב, המטוס מולך זה ויף. תחלוף אותו, שעה אחד שלך יש מגובה חמש. ויף, על האף שלך גובה ארבע וחצי. חלפת אותו בדיוק ויף, גובה שלוש. אילן, קח שמאלה. ויף, מאחוריך שלושה מיגים, גובה שלוש, גובה חצי. קצת. מה שעה שש שלך? אילן, על האף, רשאי לראות. גובה ארבע וחצי. אילן, על האף, גובה שתיים. חיובי, שתיים עליך, ואילן מצמצם. שבור שמאל אביב. יש עוד אחד על השש שלי עכשיו, על השני, אילן חזר. לא, על השש שלך זה אילן עכשיו. אוקיי. כך ימין חזק, יש שני מטוסים. למי אתה אומר? לויף, ויף. אילן, גם אתה חלפת עכשיו את כולם, גובה שלוש. גובה שבע. ויף, זהירות משמאלך, גובה שמונה, מיג 21. חמש. שני מיגים עליך. אילן כנראה נפל. שני מיגים עליך. שעה שש, גובה שלוש וחצי. על האף שלך גם שעה. Thank you.
ויף. רק תזהיר אותי מי נכנס לי אליך. נכנס לך אחד גובה 8. אוקיי, מנתק. תמשיך, אל תחזור בשעה 1 גובה 8. ממינך נכנס מיג נוסף גובה 6 בכיוון אליך. שעה 5 אחת. ימינה, ימינה, ימינה. גובה 0.1, 0.3. עוד ימין, עוד, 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 עוד. נשאר, לא? שעה 1 שלך גובה 6. אני לא יכול, אני חייב לקחת. דבר אליי דניאל. מצוין, שעה 1 של חגור השמונה, מיג חוזר לכיוון הבסיס שלו. עוד ימינה, עוד, עוד, עוד ימינה, עוד, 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 הוא מתרחק ממך. אוקיי. לא, אני רואה רק אותך. משהו חלק לשש שלי? לא רואים אותו במקם. כן. אוקיי, הוא צמוד איתי בקרב מספריים. אני לא רואה אותו. אני כמעט בלי דלק, אני חייב לנתק. אוקיי, מנתק מגע לכיוון מזרח, אין לי ברירה. 2,000 ליברות דלק. שים לב, הוא פונה אליך גובה 2.6 על השש הזה. וכיוון לבסיס הכי קרוב אליי. אוקיי. אני רוצה לשבור, לא? עוד שנייה. עדיין בחיים. ממש צמוד אליך לשש. וואי, נראה לי הלך עליי. כן.
קופה עליו. מנוע ימין שלך עולה באש. איזה חיוויים יש לי? few level low. מה? הקאולינג אלה על הכנף. כן, יש לי תקלה כזאת, כן. אוקיי, אני פונה. אתה יודע את השש שלי? יאללה. עוד אחד נראה לי מצטרף. הוא נטש משום מה, נטש והתרסק. העמיק? כן, עמיק נטש והתרסק. יופי, מעולה. אוקיי, פונה ל-070. אתה יכול להקריא לי מה המהירות ש... בעצם אני יכול לבד. טוב, מגיעים לך עוד שתי מיקים בגובה גבוה, קצת רחוקים ממך, יש מצב שאתה מגיע. אוקיי, תודה. זה מסלול קטנצ'יק כזה, נכון? כן, הרגע אמרי שם איזה קיוק. אני מאמין שכן. כך ימינה, כך ימינה, יש לך שני מיגים בצד שמאל. אבל הוא מתקרב אליהם. כן, שטוס ימינה עד הנמל. אנחנו בקרב כאן בחיסרון. אני פשוט לא יודע כמה דלק נשאר לי. בקש עזרה, אמריאו עכשיו שתי סקאיוקים מבלוזה, אולי... אין לי מכשירי קשר, לא עובדים. אוקיי. הנה, המיגים באים אליו. אני ארד נמוך. לא, הם פונים לאחור. אוקיי, אין לך מיגים, אתה פנוי לנחות.
רות. אתם רואים איזה נזק יש לי? כן, יש מלא כלי. אני על המסלול? אני מול המסלול? אני מול המסלול, אני חושב. אוקיי, בוא נוציא גלגלים, בוא נראה מה יקרה. יש חבר בצירה שווה להוריד אותו. אוקיי, בוא נראה אם אני מקבל שלושה ירוקים. יש לך גלגלים ירדו יפה, טבול על ציר מסלול. אוקיי. כן, זה יהיה טוב אם תוכל להקריא לי מהירויות. כיתה ימין על המסלול. הפלאפה הימני שלך למעלה. זוהר, אני קשר איתך, אני מצטרף אליך. איי, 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 הגעתי בעץ. איזה סוף מר. תגיד לי איך מוצאים את התמונות של הפרינט סקרין, אני אשלח לך אישי מלא. וואו. מה אתה אומר? שלח לי בוואטסאפ או תעלה גם לדיסקורד, גם כן יהיה טוב. כן, איפה זה, אבל איפה זה נשמר?